קורא דגר ולא ילד, עושה עושר ולא במשפט, בחצי ימיו יעזבנו, באחריתו יהיה נבל. קורא דגר ולא ילד, יש עוף קוראים לו קורא, מין זכר, דגר, ראה ביצים, דגר עליהם, והוא לא ילד אותם, יושב על ביצים לא שלו. אותו דבר אדם שעושה עושר ולא במשפט, זאת אומרת הכסף לא שלו, בחצי ימיו יעזבנו, או שהוא ימות בחצי ימיו או שהוא ימשיך לחיות והכסף יעזוב אותו בחצי ימיו, ואחריתו יהיה נבל. עד כדי כך, אם נוגעים בכסף לא כשר, זה מה שקורה. ממון שאדם מחזיק תחת ידיו ולא שייך לו, ילכלך את התפילות שלו ויעכיר אותם וישארו פה בעולם התחתון. הגמרא בסוטה ט' אומרת, כמו פעמון הזהרה, הנותן עיניו במה שאינו שלו, מה שמבקש אין נותנים לו, ומה שבידו נוטלים ממנו. לא רק שתפסיד מה שאתה חומד, אלא גם מה ששלך תפסיד. זה הנותן עינו בשאינו שלו.